היה לנו פאטל במצ'אטה, היה לנו תחרות רגעתו מטורקת בקובאנים, ועכשיו הסיבה שכולנו פה במשמלות ובחליפות קיבלנו לחזור למלך של המלכים של המועדון שלנו, איתי איתי משקיע המון, לנשידו מי שלא מכיר זאת אביטל, שהיא נרצה מנהלת את המועדון, כי היא נהיית אביטל. כמו כל אישה שומעת מאחורי הגבר ואומרת לו מה לעשות. איתי. רגע, נשקיע את המוזיקה. איתי, שבלעדיך וכמובן בלעדי אביטל, שום דבר מהמועדון הזה לא היה קורה, והמון המון אנשים באו לכאן. כדי לחגוג לך, לעשות לך שמח, תעשו לך שמח! טוב, אז איתי, כל האנשים פה רוצים לראות אותך רוקד ונהנה, אמנם זה לא בצ'אטה, אבל לא משנה, אנחנו נעשה אולי קצת בצ'אטה, סבבה, נעשה לך תוך כדי קבע. טוב, אז איתי, המון המון מזל טוב, השיר הבא, מוקדש. של הלהקה שאיתה עבד מאוד מאוד קשה להביא לארץ והייתה הופעה מדהימה.
לשים את כל השיר, לא נגור, לא נגור. תמשור, תמשור. אלף בנות ואור מר שרוצים לבד איתך. Se gozarán toda la gente.